ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם, בורא תביא הגפן. אמן. יוצר האדם. נו שזה יכול להיות. Записал без вашего разрешения. Спасибо. Состасис летагет акера, бекибуц банеа летоха, бемера у бесимха, баруха та Адонай. Месамеах цион бепанеа. Амен. שמח תשמח ואים האהובים כשמחה יצורך וגן אדם מקדם ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה אמן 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 חודת חום כנשא ברוך אתה אדוני ברוך הוא בשמו אלוהינו
חזק, מזל טוב, סימן טוב, מזל טוב, סימן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו, אמרו, אמן, יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, היי, יעשה שלום, שלום עליהם ועל כל ישראל. הם אומרים, יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. אמן, בוא נעזור, ברוך השולחן, ברוך משה בן אברום. ברוך אברהם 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 אברהם